בעזרת השם, יאה! אין, רק שאת מאמינה, מי שמאמין לא מפחד. לא האמנתי. אוקיי. את יודעת במה אני כן האמנתי? מה? בך. יופי. כי את אוהב. את רוצה לספר לנו קצת מה חזינו כעת? מה חזינו? חזינו את חזון אחרית הימים. סתם. סתם, זה נאמר שאני מקדישה חוץ מאחד שהוא פה במקרה. ג'סט מכסה את זה. להרבה אנשים שהיו בחיי וכבר לא, מסיבות כאלה ואחרות. ולא יודעת, כאילו, מה נכון? בכיתי, עברה שנה, עבר. And we will move on. כן. אל תשאל אותי בנוטס. הייתי בנוטס. אה, זה היה לייב? אני אחזור את זה, הייתי בנוטס. זה לא היה ליפסינק. את יודע מי עוד בנוטס? המופיע הבא שלנו. לא, ממש לא בנוטס. ממש לא בנוטס. לא הייתה בנוטס. סתם, זה באהבה גדולה. באהבה ענקית. She's our sister. מה זה our sister? חמודה. אנחנו רוצות להזמין לבמה את... אישה!